זוהר הקדוש, דף היומי, עומדים היום בעזרת השם בפרשת פנחס עמודים רש סמך ה' עד רש סמך ז', שהוא מספר 89. מאמר איילת השחר, אות תפרש צדי א', שהוא לרפואת שושנה בת אסנת. ובחודש הראשון וגומר, רבי אבא פתח, כאייל תהרוג על אפיקי מים, כן נפשי תהרוג אליך אלוקים. היקרא וכמוה, ואף על גב דעית דחר ונוקבה, כול אחד. היי אייל, אי הוא יקרי דחר, ואי הוא יקרי נוקבה. עדה עוד הכתיב, כאייל תהרוג, ולא כתיב יהרוג, וכול אחד. מאמר איילת השחר, הסולם. ובחודש הראשון, וגומר, רבי אבא פתח, כאייל תהרוג נפשי על אפיקי, סליחה, כאייל תהרוג על אפיקי מים, כן נפשי תהרוג אליך אלוקים. מקרא זה העמידו, דהיינו פרשו אותו. ואף על פי שיש בו לשון זכר ולשון נקבה, הכל אחד. כי אייל זה נקרא בלשון זכר, והוא נקרא בלשון נקבה. אז צריך להחליט, מדובר על זכר או על נקבה. זה שכתוב, כאייל, כאייל תהרוג, אשר תהרוג הוא לשון נקבה. ולא כתיב, לא כתוב, יהרוג בלשון זכר. כי הכל אחד, דהיינו המלכות. אלא במצב א', כשהיא עם זעיר אנפין, בסוד בית המאורות הגדולים נקראת אייל, במצב דהיינו זכר. ובמצב ב', אחר שנתמעתה נקראת איילה, דהיינו בלשון נקבה. ולכן כתוב עליה תהרוג. אז באיזה מצב היא בערגה? במצב הבית, שנתמעתה אותה איילה, אז במצב הבית היא נקראת נקבה. תפרש צדי בית. עוד תפרש צדיק בית. איילת השחר, מהי איילת השחר? אל הדה היא חיה חדה רחמנית, דלת בכל חי וין, דעלמה רחמנית קפתה. בגין דבשעתה דדתחקת לה שעתה והצטרכת למזונה לה ולכל חייבין, היא אוזלת למרחיק לאורך רחיקה, והתאית הובילה מזונה ולא בעת למיכל, עד דתאית תתהדר להתערה המאי בגין דהתכנסון לגבה שער חייבין, ותחלק לון מאה ומזונה, וכד עתת מתכנסין לגבה כל שער חייבין, והיא קיימה באמצעיתה, ופלגת לכל חד וחד, וסימן ותקום בעוד לילה ותיתן טרף לביתה וגומר. וממה דפלגת לון, היא שבעה כאילו אכלה יתר מחילה מכולה. כתוב איילת השחר, שואל מהו איילת השחר, הוא משיב אל הזו היא חיה אחת רחמנית שהיא המלכות, שאין בכל חיות העולם רחמנית כמוה, כמו איילת השחר. כי בשעה שהשעה דוחקת אותה והיא צריכה למזון בעדה ובעד כל החיות שהן כל צבעות ביאה, בריאה יצירה ועשייה, היא הולכת למרחוק, לדרך רחוק,
הוא בא ומוליכה מזון. אינה רוצה לאכול, הולכת למרחוק להביא אוכל, הוא בא מוליכה מזון, ואינה רוצה לאכול עד שבאה וחוזרת למקומה. למה? כדי שתתקבצנה אצלה שאר החיות ותחלק להם מאותו המזון. אז אנחנו רואים שהיא הרחמנית, וכשבאה מתקבצים אליה כל שאר החיות, והיא עומדת באמצע ומחלקת לכל אחת ואחת. והסימן הוא, כפי שכתוב על המלכות, ואתה קום בעוד לילה ותיתן טרף לביתה. וממה היא מחלקת להן? וממה שהיא מחלקת להן, היא שבעה כאילו אכלה יותר מאכל מכולן. דהיינו, היא נהנית מההשפעה. זה התענוג שלה להשפיע על יציבותיה. אז זה נקראת איילה. למה היא נקראת שחר? מה זה קשור לזמן שנקרא שחר? תפרש צדי גימל. או תפרש צדי גימל. וכד יתי צפרה דיקרי שחר יתי לה חבלים דגדולתה. ובגינדה התקרת איילת השחר. על שם כדורתה דצפרה. דחבלים לה כיולדה, דר ודכתיב, כמו הרע תקריב ללדת, תחיל תזעק בחבליה וגומר. וכשיבוא הבוקר, הנקרא שחר, יבואו לחבלי הגלות. משום זה היא נקראת איילת השחר. על שום שחרות, שבבוקר, שאז חבלים לה כיולדה. זאת אומרת, יש לה מאמץ. זה שכתוב, כמו הרע תקריב ללדת, תחיל תזעק בחבליה וגומר. יש לה סבל בזמן הזה, מפאת שהיא מרגישה את המרחק שלה מהגאולה. אבל אמרנו שהיא מחלקת מזון לכל צבאותיה. אז לכאורה זה מצב של גאולה. אבל באיילת השחר זה, שזה המצב א', היא עוד לא יכולה לחלק, כי יש לה חוכמה ואין לה חסדים, היא צריכה את כוח של החסד של הבוקר, כדי שהיא תוכל לחלק ממזונותיה שהיא לקחה מהזירנפין, לתת לצבאותיה, לנשמות שבעולמות בריאה, יצירה ועשייה. עוד תפרש צדי דלת. עוד תפרש צדי דלת. ומתי פלגת לאון כת ספרה בעי למתי, בעוד היא לילה וכדורתה סליק להנהרה. כדעת אמר, ותקום בעוד לילה ותיתן טרף לביתה וגומר. כיוון דענאיר צפרה כולהו סבעין במזונה דילה. מתי היא מחלקת להם? הוא כשהבוקר צריך לבוא, בעוד שהוא לילה, והשחרות מסתלקת להעיר, כמו שנאמר, ותקום בעוד לילה ותיתן טרף לביתה. כיוון שעיר הבוקר, כבר כולן סבעות במזון שלה. אז מתי היא מזינה אותם? כתוב, אתה קום בעוד לילה ותיתן טרף לביתה. והוא אומר שבבוקר הם שבעות. אז בדיוק במעבר הזה, שנקרא איילת השחר, שיש את אור השחרות הזה, אז במעבר,
שם נמצאת איילת השחר. בהמשך, הסביר את זה בעל הסולם, בעריכות, את כל הבחינה הזאת. תף רש צדי ה. עוד תף רש צדי ה. כדי נקלח עדי תאר באמצעית דרקיה קרעי בחיל ואמר קרבין אולו לדוכתייכו, רחקין פוקו, כל חד וחד לכניסו, לאתרי דהתחזי לי כיוון, דנאיר שימשה, כל חד וחד התכנס לאתרי. אדר הוא תכתיב, תזרח השמש יאספון וגומר. היא אזלת ביממה, התגליה בלילה ופלגה בצפרה, ובגין כך עיקרי איילת השחר. אז נתעורר כל אחד באמצע הרקיעה, וקורא בכוח ואומר, קרובים, היכנסו למקומכם. רחוקים, צאו. כל אחד ואחד יתאסף למקומו הראוי לו. כיוון שעיר השמש, כל אחד ואחד נאסף למקומו. זה שכתוב, תזרח השמש, יאספון וגומר. והיא הולכת ביום ומתגלה בלילה, הוא מחלק את מזון בבוקר. אז הנה לנו הסדר. היא הולכת ביום ומתגלה בלילה, הוא מחלק את מזון בבוקר. מה היא עושה בלילה? כתוב על ותיתרן ותקום בעוד לילה. זה בלילה, שהיא קמה. קמה, הכוונה, היא מקבלת כוחות של אמונה. קיבלת השלמת כלים, זה נקרא לקום. ואחר כך בבוקר ותיתן טרף לביתה. שום זה נקראת איילת השחר. קראנו לה אייל. הבנו למה היא שחר. למה היא אייל? למה לא איילה? היה יכול לומר כאיילה. תערום. ופה כתוב כאייל תערוג, לא כאיילה. כאייל תערוג על אפיקי מים. תפרש צדי וב. עוד תפרש צדי וב. לבטר התקפת כגיבור ואוזלת ועיקרי אייל. לאן אתר אוזלת? אוזלת שיטין פרסי מהו. אתר דנפקה ועלת לגו תורה דחשוכה. אוזלת בגו ההו תורה דחשוכה ערך לרגלה. חביה חדה הקימה ועזיל לרגלה. והיא סלקה מתאמן לגבי תורה דנהורה. כיוון דמתת תאמן זמין לה קודש בריחו חביה אחרה. ונפיק ומקטרגה דע בדע והיא השתזבת ומתאמן נטלת מזונה וטבת להתרה בפלוגה לילה ומפלגו לילה שריה לפלגה עד דסליק כדרותה דצפרה כיוון דהנהיר יממה אוזלת ולא התחזית כמה דהיתמה. לאחר זה היא מתגברת כגיבור והולכת ונקראת אייל. דיינו בשם זכר. שואל לאיזה מקום היא הולכת? הוא משיב, היא הולכת 60 פרסאות מאותו המקום שיצא שם. משם. ונכנסת לתוך בתוך הר החושך. נחש אחד הקלטון מריח אחר רגליה והולך לרגליה. והיא עולה משם אל הר האור, כיוון שהגיע שם מזמין לה הקדוש ברוך הוא נחש אחר. והיא יוצא ונלחמים זה בזה.
הנחש הזה שהלך אחריה, והנחש שמגיע אליה, והיא ניצלת, ומשם לוקחת מזון, וחוזרת למקומה בחצות לילה. בחצות לילה והלאה, מתחילת לחלק עד שעולה שחרות הבוקר. כיוון שהעיר הבוקר הולכת לה ואינה נראית, כמו שלמדנו. קצת קשה מה שכתוב כאן. קודם אמר לנו שהיא מחלקת בבוקר, באות הקודמת, והיא הולכת ביום התגלה בלילה מחלקת מזון בבוקר, שם זה נקרא טיילת השחר, ופה הוא אומר לנו, וחוזרת למקומה בחצות לילה, בחצות לילה והלאה מתחלת לחלק עד שעולה שחרות הבוקר, כיוון שעיר הבוקר הולכת, אז מתי היא מחלקת? מחלקת מזון בבוקר, או מחלקת מזון בלילה? אז יש שתי חלוקות. יש את המזון שהוא אור, אור האמונה, ויש את המזון שהוא אור החוכמה. אמונה היא מחלקת בלילה. את החסד שניתן מזיר רבין שהיא קיבלה, היא מחלקת בבוקר ומסתלקת. תף רש צדי זין. עוד תף רש צדי זין. ובשעתה דעלמה הצטרך למיטרה מתכנסין לגבה כל שר חייבן, והיא סליקת לרש תורה רמה. והתעטפת רישה בין ברכה וגעת גועה, בתר גועה. וקודש בריחו שמע קולה, והתמלא רחמין. וחס על עלמה, והיא נחתת מרש תורה ורהתת, ותמירת גרמה. וכל שער חייבתה אבטרה רהתין. ולה משכחין לה הדר ודכתיב, כאייל תערוג על אפיק המים, מהי על אפיק המים? על אפיק המים מהנהו. דהתייבשו ועלמה צחי על מי כדין תערוג. ובשעה שהעולם צריך לגשמים, מתאספים אליה כל שאר החיות, והיא עולה לראש הר גבוה, ועוטפת ראשה בין ברכיה, וצועקת צעקה אחר צעקה, והקדוש ברוך הוא שומע קולה, ומתמלא רחמים וחס על העולם. והיא יורדת מראש ההר ורצה ומסתתר, ומסתרת את עצמה. וכל שאר החיות רצות אחריה ואינן מוצאות אותה. זה שכתוב, כאייל תערוג על אפיקי מים. מהו על אפיקי מים? היינו מאלו אפיקי מים שנתייבשו, והעולם צמא למים. אז היא הורגת, אז תערוג. אפיקי מים זה רק השביל או הדרך, האורך שבו הולכים המים. ונמצא שהם ריקים ממים. לכן היא הורגת ומבקשת מהשם יתברך שייתן את ההערה הזאת ויוריד גשמים לעולם. דהיינו ייתן הערה לכל נשמות הצדיקים. כל נשמות ישראל. תפרש צד יחד. עוד תפרש צד יחד. ובשעתה דהתעברת הסתמת, וכיוון דמתה זימנה למיילד. גאת ורמת קלין, קלה בתר קלה, עד שבעין קלין, וחושבן תיוון, דיענח השם ביום צרה. דהי שירתה דוברתה דה, וקודש בריחו שמע לה. וזמין לגבה, כדין אפיק חד חביה רברבה, מגו תורי חשוך, ועתי בן תורין, פומי מלחקה בעפרה, מתי עד היי אייל, ועתי ונסיך לה בהו אתר תרי זמני. בשעה שהיא מתעברה, היא נסתמת. וכשמגיעה שעתה ללדת,
צועקת ומרימה קולות. כמו צירי לידה. קול אחר קול, עד עין קולות. כחשבון התיבות של יענך השם ביום צרה. שהוא שיר של מעוברת זו. והקדוש ברוך הוא שומע אותה. הוא מזמין לישועתה. אז יוצא נחש אחד גדול מתוך הרי החושך ובא בין הערים פיו מלחך באפר. הוא מגיע עד אייל הזה ובא ונושך אותה באותו מקום שמשם היא צריכה ללדת בית פעמים. מה קורה בפעמים הללו? תפרשה צדיתת. עוד תפרש צדיתת. זימנה קדמה נפיק דמה והיא לכך. זימנה תנינה נפיק מי ושתו כל עינון בערין די בטוריה. והתפתחת והולידת וסימנך ויח את הסלע במתהו פעמיים, וכתיב ותשת העדה ובעירם. בפעם הראשונה שנושך אותה הנחש, יוצא דם ממנה, והנחש לוחך מאותו דם. בפעם השנייה יוצאים מים, ושותים כל אלו הבהמות שבהרים. והיא נפתחת ומולידה. והסימן שלך, ויח את הסלע במתהו פעמיים. וכתוב, ותשת העדה ובעירם. דהיינו, חמורם. כולם שותים ממה שנפתח אצלה. תפשין. נקרא אותו, אבל לא נקרא את הביאור, כי הביאור הוא ארוך, והוא חורג כבר לדפים הבאים. את הביאור בעזרת השם, אנחנו נלמד אותו בשיעור הבא. הביאור הוא ארוך מאוד, והוא כבר כמעט, לא כמעט מסיים לנו את המאמר. בבקשה, תפשין. עוד תפשין. באהו זימנה דקות שבריך וחס עלה על עובדה דנחש דה. מה כתיב? כל השם יחולל איילות ויחשוף יערות וגומר. כל השם יחולל איילות אינון חבלין וצירין להתערה אינון שבעין קלין מיד ויחשוף יערות. להתערה הו נחש. ולהתגלי הי חיה ביניהו למייהך ובהיכלו. מהי ובהיכלו, בהיכלו דקות שבריחו. כל אינון אוכלסין פתחין ואמרין כבוד. מהי כבוד, ברוך כבוד השם ממקומו. וערובות השמיים נפתחו ביומי תופנה, אוף אחה התערון, דינין לגביהו אלה, אלה ותתה, עד אלי צוף ותכלית. ובכל ביזוין וקלנה דעבדו ומין, עקום דעלמה לשם השם ולעמי. וכמה חירופין דסבלו ישראל מיניהו על שם השם. מכוליהו נטיל נוקמה קודשי בריחו ועל די התקרי נוקם השם ונותר ובעל חמה לגביהו. באותו זמן שהקדוש ברוך הוא חס עליה על מעשה הנחש הזה, מה כתוב? כל השם יחולל איילות ויחשוף יערות. וגומר. כל השם יחולל איילות הם החבלים והכאבים לעורר אלו עין הקולות הללו. מיד ויחשוף יערות. היינו לעורר נחש ההוא ולגלות אותה חיה ללכת ביניהם. ובהיכלו. שואל מה הוא בהיכלו? כתוב בהיכלו נותן כבוד.
בהיכלו של הקדוש ברוך הוא, זה נקרא בהיכלו, שהוא המלכות. כל אלה הממונים שבביאה פותחים ואומרים כבוד. מהו כבוד? שאומרים ברוך כבוד השם ממקומו. שהיא המלכות הנקראת כבוד השם. המאמר הזה מובא בצורה של סיפור מאוד מאוד מוזר על בעלי חיים. אבל אנחנו מבינים שפה זה רק סימן למלכות, לשכינה. ואיך להבין את המאמר הזה, יסביר לנו בעל הסולם בהרחבה. כאמור, את הביאור נלמד בשיעור הבא. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. מדוע מופיע בפסוק כאייל תהרוג וגומר? גם בלשון זכר, דהיינו אייל, וגם בלשון נקבה, דהיינו תהרוג. שאלה שנייה, מדוע היא נקראת השחר? על איזה תפקיד של השכינה בא להראות מושג זה? שאלה הבאה, מדוע היא נקראת אייל? לאיזה מקום היא הולכת? ומה קורה שם? שאלה הבאה, מה עם אפיקי המים שאליהם הורג את המלכות? ומתי זה קורה? שאלה הבאה, מהו המזמור שיש בו סגולה ללידה? ומה הסימן בו? עד כאן היום, תודה.